ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי, קוראים לי בר הדדי ואני מאמנת אנשים להתמודדות עם חרדה ודיכאון. אם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, לחצו עכשיו על הכפתור, הירשם כמנוי. והיום אני רוצה לדבר על תסמינים של חרדה. הרבה פעמים אנשים חווים כאבים פיזיים ולא מבינים או מאמינים בקשר של זה לחרדה, לסטרס, ללחץ ולמחשבות שרצות לנו בראש. אז לפני שנגיע לתסמינים, בואו נסביר רגע מה זה חרדה וממה היא נגרמת. חרדה זה מצב שהגוף נכנס למצב מלחמה, כלומר למצב של fight or flight. זה נובע מתוך איזה פחד שרץ לכם בראש, במחשבות, וגורם לגוף לחוש לחץ מאוד גבוה, שגורם לנו להיכנס למצב של התמודדות עם סכנה. במצבים של התמודדות עם סכנה, הגוף משחרר כמות גדולה של אדרנלין, ומרכז את האנרגיה לאיברים בגוף שנחוצים לנו לצורך ההתמודדות עם הסכנה. והאיברים האחרים שלא נחוצים לנו כרגע לצורך ההתמודדות עם הסכנה, מקבלים פחות אנרגיה מבדרך כלל. לכן הריאות יתכווצו כדי לצרוך פחות אנרגיה, מערכת העיכול לא תפעל כמו שצריך כי היא פחות חשובה כרגע, ועוד כל מיני איברים יקבלו פחות אנרגיה מבדרך כלל כי הם פחות חשובים לתפעול מצב החירום שהמוח חושב שהוא נמצא בו. לעומת זאת, איברים אחרים שנחוצים לנו לצורך המלחמה יקבלו מנה גדולה של אנרגיה ואדרנלין, כמו השרירים שלנו שיהיו מוכנים לריצה או למאבק. המוח שלנו לא מבדיל בין דמיון ומציאות, ולכן כשאנחנו חושבים על הפחדים שלנו, אנחנו מדמיינים אותם וגם חווים את הפחד מהם. ואז, ככל שהלחץ והפחד עולים, אז מגיע התקף חרדה, והגוף נכנס למצב של מלחמה וסכנה, ובגלל שאין סכנה ממשית, אז אנחנו נחווה את זה כהתקף חרדה, ונחווה כאבים פיזיים. לעומת זאת, לדוגמה במצב של פיגוע, חס ושלום, או סכנה ממשית על חיינו, אז אנחנו משתמשים במצב שהגוף נכנס אליו כדי לברוח או להילחם, ובעצם להתמודד עם הסכנה הממשית. כשאין סכנה ממשית ואין לנו איך לפרוק את כל ההיערכות הזו של הגוף, אז אנחנו נחווה תסמינים כמו לחץ בחזה, דקירות באזור החזה או באזור הלב, קושי בנשימה, סחרחורות, לחץ בראש, דקירות בראש, זרמים בראש, הפרעה בשדה הראייה, כלומר או שמרחב הראייה יצטמצם או שיהיה לנו קשה להתמקד על משהו ונרגיש קצת ראייה מטושטשת. כאבי בטן, התכווצויות בבטן, זרמים ברגליים ואו בידיים, דקירות בשרירים בחלקים שונים בגוף כמו כתף, רגל, יד, שרירים קופצים, זה יכול להיות באזור הפנים כמו העין או שרירים בידיים או ברגליים, רעידות, הקאות, תחושה כמו של התעלפות, בלבול, חוסר שיווי משקל, ויש עוד המון תסמינים שיכולים לחוות בזמן חרדה. על כל אחד זה משפיע אחרת. אני בטוחה שקראתם עוד על מיליון תסמינים באינטרנט, אבל חשוב להבדיל את עצמכם ולא לאמץ עוד דברים. וכמובן להפסיק לקרוא באינטרנט על התופעות והתסמינים של החרדה. כל אחד חווה את זה אחרת, בצורה שונה. ואם תקראו על התסמינים של אחרים, אז אתם תתחילו לאמץ לעצמכם פסיכולוגית עוד תסמינים שלא היו לכם לפני. ואתם רק תכניסו את עצמכם יותר ללחץ ותגבירו את התקפי החרדה שלכם. אז מה כדאי לעשות? קודם כל, אם אתם מרגישים שאתם עומדים לחוות התקף חרדה, אז לא להילחם בו. אם אתם תילחמו בהתקף החרדה, אז אתם תאותתו לגוף שלכם שאתם במצב של מלחמה, והגוף ימשיך להיות במצב של חרדה וסטרס, כי כביכול יש סכנה. ועד שהגוף לא יבין שאין סכנה ממשית, הוא לא יצא מהמצב הזה. אז מה כן לעשות? לתת להתקף להגיע מבלי להילחם בו. להבין שזאת תהיה תחושה לא נעימה במשך כמה דקות, ואחרי זה תהיה לכם הקלה. כי ההתקף יגיע, הגוף יהיה מוכן למלחמה, אבל אז הוא יראה שאין שום מלחמה ואין סכנה, ויפסיק לשחרר אדרנלין ויחזור למצב רגיל. חוץ מזה, כדי להפסיק לגמרי את התקפי החרדה או הסטרס, הלחץ, המתח, צריך ללכת למאמן או למטפל כדי לפתור את זה. אפילו אם אתם האנשים הכי חכמים בעולם וקראתם הרבה ספרי פסיכולוגיה או עשיתם קורס מנטורים והשתתפתם בסדנאות וכו', אפילו אז אתם צריכים ללכת למישהו מבחוץ כדי שיעזור לכם לפתור את זה.
כי גם המנתח מוח הכי טוב בעולם הולך למנתח מוח אחר כדי שינתח אותו. והרבה אנשים מקשרים הפרעת חרדה להפרעה נפשית, למחלות נפש, ומדמיינים אנשים בבית משוגעים עם כותונות לבנות וחלוקים, וזה בכלל לא קשור למציאות. הרבה אנשים סובלים מחרדה וזו תופעה מאוד נפוצה שקורית לכולם, וצריך לטפל בה, כמו בכל דבר אחר. כמו שכשאתה חולה, אתה הולך לרופא, כך גם במקרה הזה. ויפה שעה אחת קודם. כי ככל שתתחילו באימון או בטיפול יותר מוקדם, ככה תוכלו לעצור את זה מוקדם יותר, והטיפול בזה גם יהיה מהיר יותר. ככל שתחכו יותר זמן, ככה בעיה תהפוך למורכבת יותר, הטיפול יהיה ארוך יותר, יקר יותר וקשה יותר. כמו שלדוגמה, יש לכם עכשיו עובש בקיר, צריך להזין בעל מקצוע לטפל בקיר. אם תשאירו את הקיר ככה, אז זה יגדל, ואז הטיפול בקיר יהיה מורכב יותר, יקר יותר, ואולי גם יצריך טיפול בעוד דברים שנפגעו כתוצאה מזה. כך שהטיפול של זה בזמן הוא דבר מאוד חשוב. אז אל תזניחו את עצמכם. אז, אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק. ואם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, זה בדיוק הזמן. תחצו עכשיו הירשם כמנוי, וניפגש בסרטון.